אנחנו נמצאים במתחם יד חרוצים ריבל, מאחוריי רחוב המסגר, מלפניי שדרות מנחם בגין. אתם יכולים לראות פה את כל הצריפונים האלה, שעל פי תוכנית העירייה אמורים לקום פה מגדלי משרדים. תוכנית המתאר שעיריית תל אביב קידמה בעצם יוצרת הפרדה בין העיר הצפונית לעיר הדרומית. תוכנית העירייה אומרת לציבור, לכו לגור במשרדים. אנחנו לא בונים לכם דירות מגורים. האינטרס של תושבי תל אביב, האינטרס שלנו, של כל אחד מאיתנו, על מנת שמחירי הדיור ירדו גם להשכרה וגם למחירה, שהאזור הזה, שהוא במרחק פסיעה משכונת שיינקין רוטשילד, יהפוך להיות לשכונת מגורים חדשה, אטרקטיבית וצעירה, שיהיו כאן במקום מגדלי משרדים, בענייני מגורים. כאן במקום הזה, מרחק פסיעה משכונות רוטשילד ושיינקין, צריכה לקום שכונה עם דירות בינוניות וקטנות בגודל של 70 עד 120 מטר, על מנת שלצעירים ולזוגות צעירים ולמשפחות צעירות יהיה היכן לגור בעיר הזו.